הזוהר הקדוש דף היומי שיעור השקפה, אנחנו לומדים היום בעזרת השם עמודים קס"ח עד קס"א בפרשת משפטים, שיעור השקפה. מאמר ואנשי קודש תיאום לי, לאחר שלמדנו על בחינת המעשר, שמה הוא מעשר? מעשר זה אותו חלק שמקדישים להשם, שהוא לא שייך לך, צריך להפוך אותו להיות קודש להשם. עם ישראל הם עם קדוש, ועם ישראל צריכים לפעול כך שהם מוכנים להקדיש את עצמם להשם. למדנו שהם משולים לאתרוג, ויש מחלוקת על בחינת האתרוג. מה המחלוקת שיש לנו במשנה? האם האתרוג מאסרים אותו כמו עץ או כמו תבואה, או כמו האם לפי זמן חניתתו או זמן לקיטתו? לקיטתו זה בדרך איסורים, כי הוא כמו עשב, והרשעים משולים לעשב, או המון העם משולים לעשב, וזה נקרא דרך איסורים. אבל אם הוא הולך בדרך של אילן, בדרך של עץ החיים, בדרך של תורה, אז אותו אתרוג נחשב לעץ. והמחלוקת היא אומרת שאלו ואלו דברי אלוקים חיים. הוא יכול להיות כזה והוא יכול להיות אחר. בא מאמר של היום ורוצה להסביר לנו מה זה נקרא קודש. וכדי לראות זה, הוא נותן לנו קצת לראות שיש כמה מדרגות בקדושה. ורבי יהודה אומר, והחוכמה מאין תימצא, ואיזה מקום בינה. אשרי ישראל שהקדוש ברוך הוא רצה להוקיר אותם יותר מכל שאר בני העולם. דהיינו לעשות אותם יותר יקרים, יותר חשובים. במה? שם קודש להשם. אם אני, יש לי איזשהו חלק, יש לי 100 שקלים, ואני רוצה להפוך אותם חלק מכל זה להשם, אז אני לוקח 10 שקלים, ואומר זה קודש להשם. החלק הזה הוא החלק היותר חשוב ממה שיש לי. לא את מה שלא טוב לי אני נותן, את החלק היותר חשוב שלי אני נותן. אז למה קצת? תיתן הכל. כי לא הכל מבחינת ישראל אצלי. דווקא מה שתיקנתי, את אותו רצון שתיקנתי, אותו אני יכול לתת להשם. אז מי שלא נותן כלום, אומר, אני לא תיקנתי כלום. תודה רבה. ויש בזה מדרגות. בהתחלה, ואתם תהיו לי ממלכת כהנים. כהן זה משפיע. אבל זה לא מה שאני רוצה לקבל. את הרצון לקבל שלי אני עדיין לא יכול לתת. את הרצון להשפיע שלי אני יכול לתת להשם. אבל לא את הרצון לקבל, לא מה שאני אוהב. המדרגה הבאה זה גוי קדוש. שגוי זה כבר רצון לקבל. זה מצד הרצון. מה מצד הנפש? אחרי גוי קדוש המדרגה הבאה, זה כי עם קדוש אתה. מצד הכלל, שזה נקרא עם קדוש. והמדרגה הבאה אחריה, שהיא יותר גבוהה, זה אנשי קודש תהיו. דהיינו גם הפרטים שבתוך העם, גם הפרטים מצד הנפש, אני גם נותן אותם להשם. דהיינו תפיסת הכלל דרך פרטם. אז קודם כל, הראה לנו שעם ישראל מכל העמים הוא המעשר של האנושות שהיא להשם, וזה עם קדוש להשם. בכל אחד מאיתנו יש את צד אומות העולם שבו וצד ישראל שבו. אתה יושב ולומד תורה, יש בך חלק שעושה את זה להשם, זה אותו חלק שאתה נותן להשם. אתה לוקח תפוח ואוכל, יש לך תאווה אישית לטעם של התפוח, חלק אתה נותן להשם. אתה לא נותן להשם כי אתה עושה לו טובה, אתה מקדיש אותו להשם. מה זה להקדיש דבר? זה לייחד אותו לדבר, לאהבה. לייחד אותו למציאות של יחד. זה נקרא קדושה. הקדושה היא בחינת אהבה. עם ישראל בנים להשם אלוקיכם אתם. דהיינו, אתם מיוחדים לאהבה. כשאדם עושה קידוש בשבת, על מה הוא עושה קידוש?
הוא מייחד את היום הזה לאהבה. כשאדם מקדש אישה, למה הוא מקדש אישה? הוא מייחד אותה שהיא מיוחדת לבחינת אהבה וייחוד איתו. אדם בכל קדושה שעושה, הוא לוקח משהו, דבר מסוים, ומקדיש אותו ואומר, המקום הזה הוא מקום לאהבה, ליחד. אבל אם זה לעצמי, לפרטיות שלי, אין שם אהבה. ולכן אומר, יש הבדל גדול בין קודש לקדשה. מה זה קדשה? זה יצאנית. זה אותו רצון שאומר צא, צא ואל תבוא. אותו רצון שיוצא מהקדושה. זה צד הגוי, שלא רוצים לקבל את התורה, לא רוצים להיות אתרוג שהוא עץ חיים. אבל עם ישראל, כולם קדושים. אותה חוכמה, מאין תימצא. דיינו היא באה מאמונה שהיא בחינת כתר. צריכים להאמין שאותה אהבה באה מלמעלה מהבורא יתברך, ואתה צריך לתת אותה מלמטה. רבי יצחק אומר, ישראל, כתוב יובל, היא קודש תהיה לכם. אחר מכן, וישראל כלולים מהם, מחוכמה רבינה, זה שכתוב אנשי קודש תהיו לי. למה ישראל הם אנשי קודש? כי הם כמו עבדים שיצאו לחירות, שזה שנת היובל. והם קנו את מדרגת הבינה, והם קנו את מדרגת הבינה שיצאו לחירות מהעבדות הזאת של הרצון לקבל לעצמם, יצאו ממצרים, והם קיבלו את החירות וקיבלו תורה אחרי 50 יום, שהם מבחינת היובל, שיצאו ממצרים, הגיעו לחג השבועות, קיבלו את התורה, יצאו מכל הקליפות, קנו את מידת החסד על ידי הבל הפה של ספירת העומר, יכולו לקבל תורה, הם אלה שהפכו להיות עץ חיים על ידי התורה הקדושה, ולכן הם אתרוג של פרי. ולכן אומר, אנשי קודש תהיו לי. זה המדרגה הגבוהה שהם קנו, כי הם הרבו את הבינה עם החוכמה, כי הם קיבלו את החוכמה דרך הבינה. בהתחלה קראת הקדוש ברוך הוא קדוש, ואתה קורא אותם קודש. מה ההבדל בין קודש לקדוש? קודש זה בחוכמה, קדוש זה במלכות. מה ההבדל? ההבדל בין המלכות שהיא רק הרצון, שאני צריך להפוך את הרצון הזה, זה כמו צד הנקבה, להביא את צד הנקבה הזאת על ידי שאנחנו מתהרים אותה לקודש. יש צד שכאשר האדם הופך את הקדוש הזה לקדוש, קדוש, קדוש, אז הקדוש, קדוש, קדוש זה ג' קווים של שין של משה, שהם כנגד אברהם, יצחק ויעקב, כנגד אריה, שור ונשר, שם מרכבה להשם. האמונה הזאת היא הטהרה, כאשר אתה מקבל על עצמך את אותה אמונה. אז אתה הופך להיות אדם שזה מה של משה, שהמלכות מתקדשת. יוצא מכל זה שצריך לקדש את המלכות. אם יש בשר, שהוא בשר של טריפה, מה עושים איתו? דהיינו, אם יש רצון שהוא טריפה, דהיינו, אני לא יכול להביא אותו קודש להשם. מה עושים איתו? נותנים אותו, משליחים אותו לכלב. למה? כי הכלבים הזה פנים הם. שהוא דין חצוף וחזק על כל. יש דין על הטריפה, דהיינו שהוטל בו זוהמה, שזה נקרא זוהימה, שזה המלכות, השיגים, הצמצום שיש עליו, זוהמת הנחש. השאלה הפנימית של האדם, למה צריך בכלל אהבה? אני רוצה את עצמי. זה נקרא טריפה. ואם הבשר הוא טריפה, ואתה תאכל אותו, אתה מתחבר עם אותה תומה שנכנסת אליך, עם אותה זוהמה, כמו זוהמת הנחש שנכנסת לאדם. אדם צריך לפלוט את הזוהמה הזאת ממנו ולא להתקרב אליה.
עם ישראל הם קדושים. ולכן אומר רבי שמעון, כתוב, ואנשי קודש תהיו לי, כי עם קדוש אתה להשם אלוקיך. שואל, מה ההבדל בין זה לזה? כבר אמרנו שקדוש הוא המלכות, וקודש זה מדרגה של חוכמה. רבי יצחק ישב לפני רבי שמעון, שאל אותו שאלה, ועל התשובה שנתן לו רבי שמעון הוא שמח מאוד, ואומר, בא ונשק את ידיו אחרי התשובה ואמר לו, אם לא באתי כאן אלא לשמוע דבר זה די לי. מה הייתה השאלה ומה התשובה? שואל אותו, הרי כתוב קודש ישראל להשם, בסופו של הכתוב, כי כל אוכליו יהיה שם. למה? אם ישראל הם קודש, שיאכלו את הקודש. אומר לו, אם הם אוכלים אותו, את הקודש, אז הם קדושים. אם הם קדושים, ובאמת אם ישראל הם קדוש, אז זה הופך להיות טומאה. למה? מה העניין? אומר לו רבי שמעון, יפה אתה אומר, כל אוכליו יהיה שם. למה? שכתוב, ואיש כי יאכל קודש, בשגגה וגומר. וכתוב, בכל זר לא יאכל קודש. כשישראל נקרא עם קודש, כתוב, כל אוכליו יהיה שם. על זה הוא בא ונשק את ידיו. מה הוא ענה לו? אומר לו, אם ישראל אוכלים אותו, את הקודש לעצמם, ולא מקדישים אותו להשם, ולא אומרים קודש ישראל להשם, אז כאילו, כשהם חושבים שהם קדושים, אז הם קדושים לעצמם, הם לא צריכים יותר את השם. כשבן אדם לומד תורה, נהיה רב גדול, יש לו ידיעות, והוא מתחיל לחשוב שהוא קדוש, שהוא צריך לקבל את התוצאה אליו, הוא הופך להיות גאוותן כמו נמרוד הרשע. הוא הופך להיות כמו אלוקה, כמו שנבוכדנצר רצה להיות אלוקה. וזה מסוכן. לכן צריך לזכור, קודש ישראל, לא לעצמכם, לא לאכול אותו לעצמכם, אלא להשם. כמה שאתה גדול, בכל תכונה שאתה מרגיש את הגדולה שלך, אתה צריך להקדיש את זה להשם, ולא לעצמך. זה קודש ישראל להשם. בא נשק ידם, שאל אותו עוד שאלה. רבי יצחק, שואל אותו, רבי, הרי למדנו שקודש הוא יותר למעלה מן קדוש. למה כתוב קדוש, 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 השם צבע קוד? שזהו שלמות הכל. היה צריך להיות כתוב לכאורה, קודש, קודש, קודש. אמר לו, כי מייחדים ג' הקדושות האלה, וזו האמונה שמחברת. לגיון אחד, איש צבא, בא ושאל את רבי אבא. אמר לו, תגיד, איזה מין תורה יש לכם? תראה איך התורה שלכם יש בסתירה. ככה יש צד באדם, שרוצה תמיד להפר את התורה הקדושה מהאדם. אומר, כתוב אצלכם, ובשר בשדה, טרפה, לא תאכלו. אם כן, אז הבנתי, טרפה אסור לאכול. אבל כתוב, טרף נתן לי רב. איך יכול להיות? טרף שייתן לכלבים. הרי צריך להשאיר את הטרפה לכלבים. איך הקדוש ברוך הוא נתן טרף לי רב? אמר לו רבי אבא, ריק. איזה מין שאלה הזאת? מה, אתה לא רואה מה כתוב? כתוב טרפה נתן לי רב, כתוב טרף, יש הבדל בין טרף לטרפה. טרף זה אוכל, את האוכל שבזה נתן לי רב, לא את הטרפה. אומר, ואם אתה תשאל, הרי טרף וטרפה זה אותם אותיות, אתה רק משחק איתי במילים, היי יותר, היי פחות, מה זה משנה? אבל לא, זה בדיוק ההבדל. זה הבדל בין קדשה לקודש. קדשה זה פרוצה, יצנית. ואתה איש צבא. צבא זה צאו בו. ואתה לא זוכר, הוא אמר לו את זה פה, אבל זה הכוונה. כי תצא למלחמה לאויביך, הוא נתנו השם בידך. וראית באישה, אישה, וראית בשביה, אישה יפה תואר. אז ראית רצון גדול, היא טרפה, היא קדשה, אם אתה ישראל ואתה צדיק
וראית השתוקקות גדולה, יכולה להיות טרפה. אבל אם אתה לוקח את הרצון הזה, ואתה מטהר אותו, וגילחה את ראשה ועשתה את ציפורניה, ואיחדת אותה, אז אתה יכול לקדש אותה. את השבת אפשר לקדש. את האישה אפשר לקדש. אבל אם אתה לא מקדש אותה, אז היא הופכת להיות יצנית. אז היא הופכת להיות קדשה ולא תהיה קדשה בישראל. זה כמו ההבדל בין טרפה לטרף. אותה ה' שבחינת המלכות יש בצמצום. אם יש מלכות המצומצמת, שאתה לא גונז אותה ברדלה, ויש בה סיגים, אז הוא עמת הנחש, נתונה לה. ואז היא הופכת להיות קדשה. שאותו רצון, זאת אותה מלכות, אתה יכול לפעול אותה בקדושה, ואתה יכול לפעול אותה בתומה. זה לא מלכות אחרת. אתה יכול להיות איש צבא, שאתה הולך ורוצה את הרצון הזה שאתה משיג מבחוץ, אתה מתאר אותו ומביא פנימה ללב. אם לא תיארת אותו, ויצאת למלחמה, ולקחת את כל החיצוניות הזאת אליך פנימה, בלי לתאר את החיצוניות הזאת מזמן ומקום, ומתפיסה שהיא רק לעצמך, אז לקחת את כל מה שיש בחוץ, ולקחת רק לרצון הפרטי שלך, זה קדשה. זה איש צבא שעובד בצבא של מלעיזים, בצבא של רומאים, מהצבא הקודש, שיוצא למלחמה ורואה רצון, אז עושה לו תיקונים לפני שהוא מקדש אותו. יש טהרה. ואם מתארים את הדבר, אז הוא כבר לא טרפה, הוא טרף. הוא לא קדשה, הוא קודש. זה ענה לו רבי אבא. לכן כל אחד יראה שאם הוא מבחינת ישראל, קודם כל חייב לתת מעשר. והמעשר מסמן לו. יש צד שבי שרוצה להיות קודש. יש צד שבי שרוצה לתקן, לתת עצמי להשם. אמנם אני יודע שאני לא יכול לתת את כל כולי, אבל זאת השאיפה. וצריך לסמן את השאיפה הזאת כל הזמן. כל דבר שיש לי אני יודע שזה לא שלי. ואני צריך לראות ולסמן שאני רוצה לתאר את הרצון. אחרת זה כמו טרפה עבורי. לכן צד מעשר זה כמו טרפה אם לא נתת אותו. כל אחד צריך לשים לב לזה. זה רק סימן, זה רק חיצוניות. נו, אז מה? כל העולם הזה זה רק חיצוניות. ואנחנו משתמשים בחיצוניות הזאת לנקודה הפנימית. אסור לאכול טרפה. אנחנו עם קדוש צריכים לראות איך אנחנו מקדשים את הרצון להשם. זה עבודה. זה עבודה מאוד משמחת. אם אדם הולך בדרך התורה, כבר בדרך של החניתה, הוא נהיה אתרוק עץ, עץ חיים. אם לא, והוא לא רוצה להקדיש להשם, לא רוצה לתת מעשר, ולא לוקח את זה לקדושה, הוא טועה בדרך. הוא ילך בדרך ייסורים. הוא יהיה אתרוג שהוא רק אחרי הלקיטה. הלקיטה זה בייסורים. עד שילקטו אותו מאותה תפיסה חיצונית. צדיקים רק מתחילים את הדרך. הם נותנים מעשר, נותנים מעצמם לכלל. זה קדושה. ככה צריך אדם לקדש את עצמו. לתת מעצמו לכלל. בכל התחומים. לא מדובר רק על כסף. גם כסף, אבל לא רק כסף. צריך להיות לו מחשבה לכלל, רצון לכלל. לא רק עצות, דברים מעשים. עד כאן היום, תודה רבה.